טוב, בוקר טוב לכולם, חג שמח. בוקר טוב, דיוויד, מה שלומך? בוקר טוב, חוסיין, תודה. אני שמח שאנחנו ממשיכים את שרשרת הראיונות בנושא הקיימות. היום אנחנו נפגשים עם אחד האנשים החשובים שעשו אימפקט ויש להם טביעות רגל ואצבע בכל העשייה הסביבתית במדינת ישראל ובכינון התנועה הסביבתית בארץ. אני רק רוצה לציין שההיכרות שלי עם דיוויד התחילה מלפני 26 שנים, בשנת 98, עוד שהתחלנו רק את הדיבור על העשייה הסביבתית. במסגרת תוכנית העמיתים של מרכז אשל, אנחנו היינו במפגש הראשון או במחזור הראשון של תנועת העמיתים, ומאז ועד היום אנחנו מחוברים ביחד, ואף אחד לא יכול להפריד בינינו. אז דיוויד, ספר לנו קצת על עצמך, בקצרה, מי אתה? טוב, אחרי הבילדאפ הזה לא צריך להוסיף. תודה, חוסיין. אתה מזכיר לי שהיינו ביחד בסוף המילניום בנחלת בנימין במרכז אשל. אז עוד לא הייתה המילה קיימות שגורה בפי אף אחד, עוד קראו לזה סביבה, מי שקרא לזה. ואני עוסק בדבר הזה שנקרא קיימות, סביבה, מאז. אני הגעתי לכאן מארצות הברית, אני יליד ארצות הברית, אבל כבר רוב חיי כבר חי פה בישראל, ואת הכניסה שלי, אני חושב, העמוקה לעניין הסביבתי וקיימות התחיל שמה בשותפות שהתחלנו גם כן לרקום סביב הקיימות והעשייה ביחד אז בשנת 98. אבל אני חייב להגיד כאילו כהקדמה, ואנחנו מדברים על קיימות, אני חושב שקיימות היא אחד המושגים החשובים ביותר ואחד המונחים הגרועים ביותר שיש לנו להשתמש בהם. אפילו אחרי 25 שנה אנחנו יכולים לשאול את האדם ברחוב מה זה קיימות, אם הוא בכלל יודע להשיב על השאלה הזאת, סביר שלא, ואם הוא ישיב הוא יגיד לנו או שזה משהו, או זה הדבר הזה, המחזור, הירוקים האלה, המחבקי עצים. אז במובן הזה לא כל כך הצלחנו עם המילה הזאת קיימות, ולצד זה, ואני חוזר ואומר, זה אחד האתגרים, או אתגר הקיימות, המפנה של קיימות הוא אחד האתגרים הגדולים ביותר של האנושות בעידן הזה, במאה ה-21, ולכן אנחנו פה. חוסיין, אליך. אז בכל זאת, אתה איש חינוך, מה הביא אותך? למה בחרת לעסוק בנושא הסביבתי והקיימות? יש לך הרבה דברים לעשות בחיים, למה בחרת דווקא בנושא של הקיימות, בפן האישי? וואלה, שאלה טובה. אתם יודעים שחלק מהדברים שקוראים לנו הם קוראים בגדר סרנדיפיטי, קוראים את זה בסרנדיפיטי באנגלית, המקריות. זה לא מקרי לחלוטין, כי תמיד אני גדלתי, כמו שאמרתי, בארצות הברית, והחוויות החזקות שלי כילד היו בטבע, במחנות קיץ, בקאטסקילס, בניו יורק, בערים, אבל אז לא קראו לזה לא סביבה, ולא היה לי שום מודעות לטבע או לשמירת טבע, אבל זה כבר חלחל לתרבות האמריקאית של אז, אבל אני תמיד ראיתי שזה משהו פרטי שלי, משהו אישי. כשניסיתי ללמוד קצת אקולוגיה ובוטניקה בלימודים, בתואר הראשון היה מעניין, אבל היה ברור מהר מאוד שמדען אני לא הולך להיות, לא מדען אמפירי של המדעים המדויקים, וקצת צנחתי את זה. זה היה, בוא נגיד, קרוב לליבי. הלכתי לגור בראש פינה, לא סתם, והליכות בוואדי ובצפון, אבל אם אנחנו חוזרים לערש ילדותנו, חוסיין, בסוף שנות ה-90, אני נחשפתי אז במרכז אשל לתפיסה הזאת שלימים קראנו לזה קיימות, שבעצם זה קשור. אין הפרדה הזאת בין טבע ולחברה.
ההפרדה הזאת בין סביבה וחברה היא אחד מהחולאים שלנו, אחד מהדרייברים של ההרס שיש לנו, בזה שאנחנו מפרידים ביניהם, וזה הכל שני צדדים של אותו מטבע. אני שהייתי איש חינוך ומכוון לחינוך אחר ולטרנספורמציה חינוכית, פתאום ראיתי שאני יכול לחבר בין שתי המגירות האלה שהיו נפרדות. ואז התחילה העשייה שלי בחינוך סביבתי, וימים קראנו לזה חינוך לקיימות, והקמת הרשת הירוקה, שעשינו ביחד, חוסיין ואני הקמנו את הרשת הירוקה באזור, בבקעת בית נטופה, בסכנין, וזה הוביל להרבה דברים טובים.